עכשיו אנחנו אל המחלה האוטואימנית הנדירה, שצצה בקרב אנשים שקיבלו את החיסון של פייזר. מצטרפת אלינו דוקטור דורית בליקשטיין, שלום. שלום סיוון. אז בואי נבין מה עולה מהמחקר שלכם. אנחנו מדברים על מחלה נדירה שפתאום מופיעה בסמיכות לחיסון של פייזר. תעשי לנו קצת סדר במה מדובר. אנחנו מדברים על מחלה מאוד מאוד נדירה, שהיא מחלה אוטואימונית, כלומר הגוף יוצר נוגדנים לעצמו, וכתוצאה מכך הביטוי הוא יצירת קרישונים קטנים באיברים שונים, מוח, לב, ריאות, כליות, כלי דם בעור וכו'. מדובר במחלה שבצורה קלאסית היא מחלה קטלנית. 90% מהחולים היו נפטרים. היום בעזרת טיפולים חדשים שחייבים להיות מודעים למחלה ולתת אותם מהר ככל האפשר, רוב החולים מחלימים, פה ושם נשארים סיבוכים, אבל רוב החולים מחלימים ויוצאים על רגליהם מבית החולים. גידי, איך אתם מתחילים להבין שיש קשר בין החיסון למחלה הזאת? זאת אומרת, מה גורם לכם לבדוק את הקשר בין הדברים? מה הקטליזה? המחלה היא מאוד נדירה. ישנם בארץ כ2-3 מקרים לשנה בכל בית חולים. בחודש מרץ התחילו להגיע אלינו יותר מדי מקרים, ואז שאלנו למה. אנחנו בעצם גמרנו את הכמות השנתית בחודש אחד, וזה לא הגיוני. אז התחלנו לשאול מה משותף לכל החולים. והסתבר שכולם היו אחרי החיסון לקורונה שמקובל וקיים בארץ, ללוח זמנים של 5-28 ימים. זה עורר לנו את החשד שיש איזושהי אסוציאציה, איזשהו קשר בין המחלה הסופר נדירה הזאת לבין החיסון. כשאנחנו מדברות על טווח גילאים מסוים שנפגע יותר, רוב החולים במחלה הזאת הם צעירים, וגם כאן הגילאים נעו בין 28 לבין 45. רוב החולים, או חולות ליתר דיוק, הם נשים, כמו כל המחלות האוטואימוניות, וגם כאן ראינו חצי נשים, חצי גברים. בכל מקרה זה עורר תשומת לב, כי הסדר, הריכוז הזה, היה לא מתאים, לא מה שאנחנו מצפים לראות בשנה רגילה ונורמלית. אגב, שללנו שמדובר במחלה, כלומר אנחנו יודעים שזה לא חולים שחולים בקורונה, אלא חולים שקיבלו את החיסון בעזרת הבדיקות הסרולוגיות. זה הדליק לנו אור אדום. טוב, בואי ננסה ברשותך להיות שירותיות עבור הצופים שלנו. אם הם צופים בנו עכשיו, מתי אמורה להידלק אצלם נורה אדומה? אנשים בריאים שמקבלים את החיסון ומתחילים לפתח תופעות כמו נטייה לשטפי דם או חלילה, כאבי ראש, הרחורות, עיבוד מילים או לחץ בחזה או כאבי בטן, לפנות מיד לעזרה רפואית. זה יכול להיות לא תופעות שגרתיות של חיסון, אלא תופעה ביטוי למחלה חריגה ונדירה. אני רק רוצה להוסיף שזה לא רק בארץ, יש כרגע דיווח על תגובה זהה לאותו החיסון בבלגיה ובאיטליה. רק החיסון כלומר, של פייזר, על זה אנחנו מדברות, על פייזר. על החיסון של פייזר. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תודה. בשמחה.